מעולה במשהו. וואי, משהו מבין שאני אוכלת רכיכה. לא. את רצינית? זה לא מגיע אותך? אנחנו באמצע. אבל זה ממש קוואי. חמודות? כן. היי כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אני יובל, והיום אני כאן עם פרמזני! כן, קבלו את נועה פרמזן, הלא שטיינברג. קבלו את נועה פרמזן שטיינברג, שהתחתנה בינתיים. זו נועה פרמזן, חברתי הטובה מגיל אפס. אני מארחת אותה כאן היום, כי נועה פרמזן הייתה ביפן. אומייגאד. החלטנו מראש שהיא הולכת להביא לנו מלא מלא חטיפים ממש מוזרים לטעום, ונטעם פעם ראשונה מול המצלמה. הדבר היחיד שאמרתי לה, תקני את הדברים הכי מוזרים. המזוודה כמעט לא נסגרה. ובכן, בוא נפתח את הכל על השולחן. יש כאן מיליון תלפים דברים. שנדאם קצת מכל דבר. קצת, כן, שלא נמות. יש לנו כאן תה, תכינותי מראש, יש לנו כאן מים, יש לנו כאן טישו, יש לנו כל דבר אם נרצה להקיא, או לראות החוצה. האמת שלא אכלתי ארוחת בוקר בשביל זה. שעה כבר 11:30 ואני מאוד אוהבה. אז בואי נמזוג לנו תה ונתחיל איתו. כאן כאן המאמן שלך. בבקשה. במה נתחיל? בואי נתחיל במשהו לדעתי יחסית בטוח. את נותנת לי לבחור? כן. יש. נראה לי זה הכי פשוט. מי לא מכיר את המומינים, אם אתם לא מכירים, shame on you. אני ונועה פרמזן, היינו יושבות מול ערוץ חינוכית. בטלוויזיה מרובעת לשנה של פעם, ילדות קטנות ומתוקות. יושבות ופשוט רואות את זה, זה נראה לי ביסקוויטי. ואז יש כאילו טעמים שונים לכל דמות. אוקיי, התחלנו ממש עם פשוט, כאילו רשום פה את הדברים באנגלית ואת הטעמים, אבל די, אני חייבת לטבול משהו בקטרי קודם. מוכנה? יאללה. הנה ככה נראה לי. באיזה צורה? אבל זה כזה נתק! זה בצורה של סנורקל! יואו, זה כזה חמור! תראי לי את שלך, בוא נראה. את חושבת שקוראים לה מאי גם בחול, או שזה רק שם ישראלי? כן, קוראים לה מאי בחול. באמת? טוב, אני חייבת אבל להגיד משהו לפני שנתחיל בסרטון לגמרי. עם כמה שאני יודעת שזה ממש פופולרי, מעולם לא ראיתי סרטון תואמים חטיפים מי. אז אני לא יודעת ממש מה עושים בסרטון הזה. אוקיי, אז בואי נטעם. אז זה תואמים, ואז בואי נטעם. יאללה, בואי נטעם. אוקיי, אחרי שנצלם את זה נראה, ואז נראה אם עשינו את זה סבבה. אוכלתי הכל בביבי. אני לא. וואי, זה ממש נחמד, כאילו. זה כמו הדובונים. וואי, בא לי עוד אחד כזה. אני מתה מרעב, אני רוצה להתמלא. יצא לי אבא סנופי. טוב. וואי, גם אני רעבה. ימי. את טבעת בכלל בתה? כן, מקודם. כולה, רציתי לבדק. זה ממש קוואי. טוב. את יודעת שאני אסיים רק את החבילה, היא ממש קטנה. בואי נמצא. די, אני רעבה. טוב, טוב, אני רוצה לבחור את הבא. בא לי משהו מלוח. משהו ששמתי עליו עין כבר מאז שקניתי אותו במכולת ביפן. נו, אני מפחדת. ידעתי, תגידי לי את זה! זה נראה לי החטיף הכי לא טעים. טאם, טאם, טאם. זה נראה לי פשוט כמו בוטנים באיזה טעם, לא? אין לדעת ממה. זה לא בוטנים רגילים, הם מצופים במשהו. אם מישהו יודע יפנית, וזה הם מצופים. בוא נטעם. אם זה חריף, אני מתה. שלוש, ארבע. טעים. כן. זה בוטנים כמו בוטנים אמריקאים. נמי. יואו. ממכר. התחלנו מה זה באיזי. כן. אנחנו צריכות עכשיו משהו הארדקור לנסות. כאילו זה משהו שאפשר לעשות בארץ. רוצה שנדרג כל דבר נגיד אחת עשר? יואו. כמה הייתה ביסקוויט עם אומינים? תשע אפילו. זה לא היה כזה טעים. לא, זה היה נגיד שמונה. אפילו פחות, שבע, כי זה כולו ביסקוויט. תכלס כן. הבוטנים? כאילו זה שש, חמש. מה? הייתי יודעת את הבוטנים האלה שמונה. כן? וואו, בדרך כלל מלא קלוריות. כן, בוודאות. טוב, עכשיו אני מוכרת? נכון, נכודה עליי? בוא נאכל משהו הזוי. מה זה? לא יודעת, זה באמת כאילו אין איזה מלחץ באנגלית. לא, הנה, איפה? בורדוק סנק. סנק גובוצ'י. את יודעת מה אני חושבת שזה אולי? כמו שיש בצל ששמים כזה פוגה מעל סלט. או שזה דגים משומרים. איך, אני לא אוכל דגים. וואי, היה להם קטע של מלא מלא דגים משומרים. חטיפים של דגים מיובשים. איך, את יודעת שלא אוכלת את זה. אני לא יודעת מה זה, אין לי מושג, לא, סתם לקחתי. את תמיד ראשונה. תודה, יובל, שאני שפה. את אוכלת דגים, אני לא אוכלת דגים. אוקיי, שזה הולך מוזר. אוי, לא, אני לא אוכלת דגים. אוקיי, זה לא דגים. מה שכתוב כאן, לספר לך? לא. סתם מופתע. אוקיי, אבל זה לא דגים. מוכנה? כן, שלוש, ארבע, ו... טעים. לא, יש איזה טעם ממש מוזר. טעים לי. לא יודעת? לא הצבעתי. יש איזה טעם קצת כמו משהו ששמים בסושי. קמפיו. יש איזה אפטר טייסט. זה ממש טעים. של סושי. לא. עוקת מיסו אולי. כן, זה ממש מזוי. לא התחברתי לזה. בכל אופן זה סוג של שורש. מה, זה כמו כאילו טופו צ'יפס כזה? כן, אבל זה משורש אחר וזה בטעם סויה. אה, בגלל זה זה הזכיר לי מיסו. בגלל זה הזכיר לי סושי. חבל. זה ממש טעים. וואי, זה מה זה לא היה כזה טעים, זה היה נורא מוזר. טוב, זהו. טוב, אני בוחרת. זה... זה נראה כמו מסטיק. וואי, לא כתוב על זה כלום באנגלית. אין, הדיאטה שלי קונה רצף. נו! אבל איך עדיין צריך ללעוס את זה? זה נראה בסיור כאילו מישהו נתן לזה ביס. טוב, אין לי מושג, כאילו לצטוף את זה. כן. איך, זה מרגיש כמו לשון. יואי, איזה רק מצליח. זה מרגיש כמו לשון של פוקמון. נכון. לתת את זה ביס? כאילו מה לעשות עם זה? אני מלא. אני לא יודעת. את עוד שקיימת לנו דברים יפנים בלי שכתוב באנגלית. אוקיי, בוא ניקח ביס ונראה. טוב. מה זה מרקם זה? איך, מה זה מרקם הזה? איך
אחרי. גל, טוב, זה הכי דוחה שעה. לא, אני סליחה, אבל זה טעים לי. פשוט המרקם דוחה אותי. אבל זה טעים, זה בטעם ענבים. פשוט המרקם של זה, זה כאילו אני אוכלת לשון של מישהו. לא טעים לך? לא יודעת, זה נורא מוזר. את נורא מוזר. על זה את נופלת? מה, היית נותנת לזה מאחד עד עשר? וואי, שתיים. באמת? זה ממש מוגי. אני הייתי נותנת לזה שש. אה, רגע, וכמה לזה נתנו לא אמרנו? זה היה ארבע. אני חושבת שזה טעים, הייתי נותנת לזה תשע. מה? כן. טוב, בואי נמשיך. טוב, תורה. עכשיו, מה שמלחיץ אותי, שלדעתי, זה בטעם ווסאבי. עכשיו, אני לא ממש חושבת שאני בקטע של כרגע ב-11 בבוקר ווסאבי, אבל גם זה דרך כלל אדמה מי. זה אדמה בבטעם ווסאבי. זה קצת מזכיר לי צ'יטוס, באיך שזה מרגיש. כן. הייתה צ'יטוס של הלפניק. טוב, נכונה? יש לי את הטעם של גרביים. כאילו צ'יטוס הוא טעם גרביים. נכון! פל. זה מוזר, זה דפל וכאילו גרביים של מחוק כזה וטיפה עם זיעה. כאילו, תשמעי, אם לא תהיה לי ברירה אני אוכל את זה. זה לא מגעיל. קצת מגעיל. כן, אני יודעת. זה לא כזה נורא. יובל. זה נורא רבן. כמה היית נותנת? אני חייבת להגיד שעכשיו יש לי אפטר טייסט ממש מגעיל. דוחה. אם יש טעם בבית צ'כי זה הטעם. לא, זה ממש מגעיל. זה נשאר לי בשיניים, כן, אבל אני ציון מאוד נמוך. שתיים. כן. חוץ לא בטעם ווסאבי. כן. אני רוצה, אפשר לבחור? כן, כן, יהיה, כמובן, תודה. בבקשה. הבאתי משהו שכאילו ממש הרבה אנשים מדברים עליו. אוקיי, אוקיי. כאילו כל מי שאני בא ליפן, והוא מדבר על המוצ'י. נכון, גם אני שמעתי לזה. מארז, כתוב על זה טוקיו מוצ'י. נראה שיש שם ארבעה טעמים. אה, זה נראה. כן. לא מאוד מפתה, אני חייבת להגיד. כן. זה מרגיש מוזר. מדוזה. גם יש איזה מין אבק לבן. טוב, בואי ננסה. יו, זה מרגיש דוחה. סוג של מרשמלו. אבל מוזר. אני חושב כאילו איזה מין משהו חי, זה קצת מלחיק. טוב, יאה. אני מפחדת, לקחת לי? כן, אני אוכלת את זה. זה ממולא במשהו. וואי, משהו מרגיש שאני אוכלת רכיכה. איך זה מגעיל. מה יש בפנים? מה זה? שוקולד? גם אצלי זה חום, כאילו. שוקולד או תמרים? שוקולד נראה לי. לא, לא תמרים, יובל, לא נראה לי. בסדר, נו. האמת זה לא כזה מאוד, זה בעיקר מגעיל בגלל. יובל, די כבר להגיד את זה לא כזה נורא. זה לא כזה נורא. אוקיי, בואי תתאמי את הלבן עכשיו. רוצה שנתחלף? איך זה דוחה. זה לא כזה נורא. כאילו נהיה לזה ביס, וזה כאילו לאכול מדוזה. לא, עבורת יותר מגעיל. נכון. עבורת יותר מגעיל. אם אתם אוהבים אנשים, אל תביאו להם יפה. לא, זה גם... אני אגיד לך את האמת, אני חושבת שזה עניין נרכש. כאילו זה לא מגעיל. פשוט נרקם וזה כזה לא מוכר. זה כמו סקוויש קוויש כזה. זה עוד די... לא התחברתי לזה. הייתי מבין לזה שתיים. אני גם. מה זה? זה נראה כמו משהו עם מאצ'ה, זה רשום פה מאצ'ה. אז כנראה זה משהו עם מאצ'ה. מאצ'ה, מי שלא יודע, זה הטעם הירוק היפני, ממש כאילו, הם עפים על זה, הם כאילו כל דבר הם עושים כמו מאצ'ה. זה מוזר. כי מנסה להבין לרשום על זה משהו, מה זה? בואי נטעם את זה. זה נראה לי אולי כמו שוקולד לבן כזה עם מאצ'ה, יכול להיות? שלוש, ארבע, ו... טוב, תמר. אוה מיי גאד. לא, לא, אני אלך. את רצינית? זה לא מגעיל אותך? בגלל שאני רגילה לטעם של מאצ'ה. זה לא קשור, זה פשוט טעם של פלוס. באמת. נועה, איך את יכולה לאכול את זה? זה לא כזה נורא. ואני אמרתי על הכל שזה סבבה, אוקיי? זה לא טעים. זה לא טעים? נועה, זה דוחה. כאילו ממש מוזר, יש לנו טעם ממש שונה. אני אגיד, אני לא אוכל את זה עכשיו, אוקיי? זה לא טעים לי. לא ברור לי מה אכלנו כרגע. לא ברור לי בכלל, ואני לא רוצה לדעת. מה היה לי נעים ונחמד? אני כבר לא יודעת, הכל נראה לי כבר דוחה. האמת, זה טוב בשביל דיאטה. לאכול את הדבר הזה וזהו, לא מאכל כלום. זה גם בטעם מאצ'ה. באמת, יובל, זה מה שאת רוצה עכשיו? כן. זה גם בטעם מאצ'ה, אבל לא, את יודעת, יותר טעים. זה גם של הרשיז. זונה, בטעם שוקו ומאצ'ה. יש את ריח טוב. שאנחנו... נהיה סימפטי, שעה. אוקיי, אז זה הדונת. טוב. מוכנה? כן. בואי נעשה לחיים. חיים. להתחיל מהצד השוק. בוא נתחיל מהאמצע, שזה גם ככה. אה, אוקיי. נחמד. לא טעים לך, אני מתה. יש לנו טעים הפוכים. רגע, אני מנסה להבין מה אני אוכל. כמו עוגה כזה. כן, אני ממש עוגה. עוגה ירוקה. זה אחי, זה ממש טעים. זה נחמד. אני מרגיש כמו משהו שהיית קונה מסטארבקס טעים כזה. זה נחמד, אז יודעת מה? בסדר. הייתי נותנת לזה בין 9 ל-10. 8. זה סבבה, זה ממש לא. רגע, אני אשמחת. לא, ואני? לא. טוב, בואי נראה מאוד יש לנו, בואי נעשה פה סדר, רגע. טוב, אלה נשארו כזה שוקולד ופורמן. הפוקי זה כאילו ממש מותג יפני, סוג של ממתק שכתבו עליו בכל הקבוצות, שוואי, תמיד גם פוקי וזה וזה. יש קבוצות למטיילים ביפן כאילו? יפן למטיילים, נראה לי. זה נראה בטוח טעים. אז אולי נסיים איתו. נכון, כי כשהיינו קטנות, היינו משאירות את המסחית עם הסוף. למרות שאני לא כזה אוהבת, אני לא אוהבת את השילוב של שוקולד ותות, זה ממש מגעיל אותי. אני מתה על שוקולד ותות. את בטח מהאנשים האלה שגם לא אהבו את הבננה המשוקלדת. לא, זה מגעיל אותי ממש. אני לא יודעת מי את יותר. טוב. יאללה, פיקאצ'ו. נראה לי סוכרת גומי.
אוי, שזה כל כך מתוק, אני כל כך אוהבת את פיקאצ'ו. יש להם שממש קטע עם פוקימון באופן כללי, ממש אובססיביים לגבי זה. הייתי קטנה, הייתי אובססיבית. אני והאחים שלי היינו אובססיביים לפוקימון. לא, זה ממש גרוע, אבל זה כל כך לא דומה לפיקאצ'ו. מה זה העבודה העקומה הזאת? כאילו, לפחות השקיעו קצת. למה לא חתכו את החלק הזה? קיצור, אצל לחיים ונחל, זה מריח ממש טוב לדעתי. טוב. ריח של נבוב. טעם של ויטמין צ'יק כנבים. ממש טעם של ויטמין צ'יק. ואני לא. אני גם עוד שמנה. אוקיי, כאן יש לנו קיטקה שרשום באנגלית סוף סוף בטעם הוג'יקה רוסטד טי. יש ביפן הרי מלא קיטקטים ומלא טעמים, ואז אמרתי טוב, בא אני אביא לי ובא לי ובא לי משהו לבית תה. נכון, ילד תה. אוי, זה נורא מתוק. אוי, זה חלון. הדבר היחיד שאני חוששת לגביו שזה תה בטעם קינמון. מוכנה? אני יודעת מה זה, כמו תה עם חלב כזה. טעים, נכון מהטיעונים האלה של הצהובים? נכון. זה פשוט תה רגיל כזה. זה טעם של תה ואני אוהב את תה, אז כאילו, תה. טוב, נשארנו רק פוקי. קוראים לזה פוקי בגלל פוקימון? לא יודעת. קוראים לפוקימון פוקימון בגלל פוקי? אוי, זה מהמם. זה כאילו ורוד עם מלא חתיכות של תות, או משהו שדומה לתות? יש איזה ריח ממש טוב. חיים. וחיים. טעים. וואי, טעים. יוגורטות. נכון? ממש. וואי, נכון. תודה. ממש טעים. בתור מישהו שלא אוהב את השילוב של טעות בהם. זה השילוב הכי טוב בעולם. כמה היית נותנת לזה? הייתי נותנת איזה 8. 9. ולא אמרנו הכי טעה. כמה היית נותנת את הקיטקה? גם איזה 8. כן, 8. 7, 8. זה היה טעים, אבל זה לא היה... לא, זה לא היה מטורף. וואו. אז מי המנצח שלנו? מה הכי אהבתי? כן. חד משמעית את הארשיז. כאילו אני גם מתה על כאלה מרפים שהם ריקים כאלה. כן. אז יאללה, הכי טעים מה לך? נראה לי שהפוקי. הפוקי. הכי מגעיל. מה היה הכי מגעיל? היה הדבר המוזר הזה של האדמה. סתם גרביים. זה היה הכי מגעיל? לא. אני אגיד לך מה היה הכי מגעיל ביפר? הסטיקים הדוחים האלה, מה זה? תקשיבו, זה באמת הדבר הכי דוחה שאכלתי בכל החיים שלי. זה לא משנה אם זה בבית שלי, תודה רבה. כל השאר תשאירי, תודה. עסוקות בלרחון. מה עברנו? בעצם מגיעים ליפן, כל הדברים הכי מופרעים שיש, הם יטמעו אותם, זה מה שכיף. נכון. זה היה. בדיוק, היה נורא כיף. היפנים משוגעים, אבל כאילו מגניבים לעולם. אני מתה לנסוע ליפן. מה זה כיף שסוף טעמנו את כל הדברים? וואי, היה מה זה כיף. היה ממש טעים, חלק. חלק היה דוחה. זה גם תמיד כיף לטעום דברים במקומות אחרים. תודה רבה לפרמזני. תודה רבה שאירחה אותי. זהו, אז זה הכל הסרטון של היום. אני ממש אשמח לדעת האם אתם הייתם כבר ביפן, ואם לא, תגידו לי, מה דעתכם על הסרטון הזה? מה דעתכם על הקטיפים האלה? וזה הכל! אנחנו ממש מודות לכם שהייתם איתנו. תעשו לייק. תעשו לייק, אני אכן אומרת את זה. אל תשכחו להירשם כמנויים, ללחוץ על הפעמון כאן למטה, כדי שיופיעו לכם כל פעם ההתראות על הסרטונים של יובל. איך את כזאת קדם מכוננת? יואו, תודה! זהו, עד כאן להיום. אנחנו נראה אתכם המון המון, ונתראה בסרטון הבא. ביי אוש! ראיתי את זה מכוננת, אני אומרת. את ממש!